אצלי אין ולא יהיה משהו בצבע אחר. אצלנו היא לשפץ, לתקן ולהמשיך לעבוד, ופה מאוד חשוב שהמוצר ההתחלתי שלו הוא יהיה מוצר חזק, אם זה המסגרת של המיכל, שזה יהיה חומר רווה, כי מה לעשות, שם עובדים 3, 4, 5 שנים, אני לא יודע בדיוק, שמים בצד וקונים חדש, פה זה לא ככה, פה יש לי פה מפוחים, 10, 12 שנה זה מינימום, אני יכול ללכת קצת לחפש בניירת, אבל... המפוח פה, הוותיק שלי, שגם כבר הוחלף, הוא בן 12 לפחות. הוא עובד, הוא ימשיך לעבוד לפחות עוד אותו מספר שנים. טיפלתי בו בקיץ האחרון, עשינו לו קצת קיץ, קצת צבע וקצת צנרת, וגמרנו, הוא ממשיך לעבוד. זה גם יש משמעות לסוג הבנייה ולאיכות הבנייה. ברור לנו שמרסס זה לא כמו רכב שכל שנתיים, שלוש מחליפים אותו. אנחנו נותנים לחקלאים, ללקוחות שלנו, מבנה עמיד וחזק שיעמוד בכל התנאים של הריסוסים בגידולים השונים, בין אם זה מטעים, בין אם זה גידולי שדה. הוא מקבל חיזוקים heavy duty לפי בקשתו. כל מרסס לפי ההזמנה של החקלאי. שינויים, אפשר תמיד לעשות שינויים. דוגמה, מיכל סולר נוסף, כל מיני תוספות. אנחנו מאוד קשובים לרצונות של חקלאים, אנחנו לומדים מהם הרבה מאוד דברים ו... מפתחים ביחד איתם, בין אם זה הכלי שלהם ובין אם זה משליך אחרי זה לכלים אחרים. אנחנו מאפשרים לחקלאים להיכנס, בליווי כמובן, לאולם הייצור אם צריך, נמצאים עם המהנדסים, מעבירים את הדרישות. ניתוחים טובים, ברזל ומרסס שהוא לא נזדק. הייצור הכי מסיבי שיש היום בשוק. אתה יודע שאתה מתחיל לילה ואתה גומר לילה בלי שום בעיה, לא נשבר לך שום דבר באמצע לילה. אתה מרסס בלילה בין 100 ל-150 דונם ואתה יודע שאתה מתחיל את העבודה וגומר את העבודה בלי שום בעיה. הלקוחות טענו שבעקבות החומרים שהם משתמשים בהם המשאבה נהרסת הרבה יותר מהר, אז הוחלט לעבור למשאבה של ברטוליני אחרת מסוג דיאפרגמות, יותר אמינה לחומרים שבהם החקלאים משתמשים. דווקא היתרון שאתה יודע לייצר דברים לפי הזמנה כמו חליפה, זה יתרון שלך. שמישהו אומר, שמע, אני לא רוצה את הסלסלת חומרים מלפנים, אני רוצה אותם מאחור, יהודה אומר, אין שום בעיה. וכשהוא יקנה מרסס מיבוא, הוא לא יוכל, כי יהיה פרוספקט, הוא יצביע וזהו. הפרק הגמיש הזה, יש אותו כמעט בכל המוטות, כי זה נתקע בגזע. אבל כל הפרק הזה, זה פרי תכנון של לקוח, שהביא את הדרישות או את הרעיונות שלו, אלינו למפעל, ואנחנו ביחד בנינו את זה. זה ספציפי. זה מוט. זה ספציפי, זה אף טיפוס של דגניה בית. והיום הכלי הזה, אפשר להגיד, המוט הזה נקרא מוט משקיב דגם סונדק. המחשבה לא הייתה קיימת. זה היה ברור לי שאני קונה בדגניה, מראש. ויש לקנות בעוד במקומות. העניין הוא שהמכונה פשוט עובדת. מניעים ונוסעים וגומרים, ומניעים עוד פעם אחרי יום, ומניעים ונוסעים וגומרים. וזה הכי חשוב. כל הזמן משתדלים להשתפר ולשנות. הרבה חלקים עברו לגלבון מצבע. איכות המוצר היא הרבה יותר גבוהה. המוצר טוב.
כן, אין לי מילה להגיד. אתה יודע שיש לי פה מרסס מפוח. אחד הראשונים שדגני הוציאו, 3 נקודות. אתה צריך לשלם עליו, אז אתה תביא, הוא עובד, הלו. הוא עובד. זה הרעיון שלי, הביצוע שלו. זה קיום. אני מעריך אותו מאוד מאוד. מאוד מעריך אותו. אוהב את גניה כבר 40 שנה. 40 שנה? לא נחפש שום מוצר אחר, לא בשלב הזה, זה בטוח. לא קניתי חדשים, אבל בתיקונים שהייתי צריך לעשות, אם הייתי צריך דיזות או יצר משאבה בזמנו, אז הייתי צריך התקנה פה, אז באו מהחברה, עשו את העבודה כמו שצריך. אנחנו מגדלים את כל הנשירים. המשק שלי מורכב ממישמישים, שזפים, תפוחים, אגסים, פקנים, רימונים. אני הרסס. אני הרסס, אני איש מים, את כל העונה יש לי בארסנל. ומקווים לפגוע בדבר, בכל דבר קצת, מכל דבר. לא להרוויח הרבה ולא להפסיד הרבה. רק רוצים לשרוד. מיום שאני מכיר את עצמי, אני מכיר את גניה. אני פה, זה בסדר. מסתדר איתכם. וזה מה שהיתרון של דגניה. שאם אתה מרים טלפון לאישי, אז אישי פותר לך את הבעיה. ואם אתה מרים טלפון ליהודה, אז יהודה פותר לך את הבעיה. ולא מעכב את זה מבחינת זמנים, שזה משהו שהוא לא בכל חברה. לא בכל חברה, ואנחנו נתקלנו בחברות אחרות, בכל מיני מוצרים, שזה סחבת. ובזה מגיע לכם שפו, לחברה, לדגניה. אבל זה העוגן הכי חזק של דגניה בית, לא, ובאמת, לא בגלל שהוא פה, בגלל שזהו. לא, כי כשאתה בא ודמויות מתחלפות, ויש מישהו שנשאר לאורך זמן, אז איתו זה הרי... ברזל זה ברזל, כמו בנקים, כולם אותו דבר. אתה בסוף מתחבר למי שאתה לצד האנושי, אתה לא מתחבר לזה. אבל אתה מתרגל כבר לבני אדם, זה הכי חשוב. שהם עונים לך בשעת צרה. אני מאוד מתייחס לבני אדם, אחרי הזה. אתה יודע, כי ברזל זה ברזל. כל תקלה אני מקבל מענה, אין לי עצירות בפתאומיות. הם מנסים לעזור אפילו דרך הטלפון. יש את גבי, חבל על הזמן, אפילו בלילה. פותר בעיות, כן. זה יגיע כמה שיותר מהר, וברגע שזה יגיע, אני אעדכן אותך. בסדר, 100%. ותשלח לי רק הזמנה מסודרת, הזמנה מאושרת, כדי שאני אוכל להריץ לך את זה. כמה שיותר מהר. טוב, בסדר, דבר איתי, יאללה, כיף לך. יאללה, יום טוב, ביי. תשמע, היחס שאנחנו מקבלים, העיינות, אני הייתי הרבה פעמים באתי לראות. וכל פעם היה עוד משהו, ועוד משהו. אבל יש עם מי לדבר, וזה הכי חשוב. זה הכי חשוב. ומג'יד השבלאוי, אין מה להגיד. אין מה להגיד. זה אחד שנראה לי בתור נכס. הוא מבין, הוא יודע. אבל בסוף הכל קם ונופל על שירות. שירות זה באיזה מהירות, בתוך כמה זמן אתה נותן תשובה. לבעיות שנוצרות. גבי זה דוגמה טובה, גבי מבחינת הקטע של השירות. הייתה מדבר איתו, תוך פרק זמן סביר מגיע. אני בתבר עם דגניה, בוא נגיד 35, אולי יותר. בוא נגיד אבא שלי כבר התחיל לפני זה. יש לי דרישות יותר מיוחדות לגבי כל הנושא של הכלים. וכל מה שאני מבקש בדרך כלל נענה בחיוב. כל מיני תוספות על הכלים, דברים מיוחדים, בוא נגיד, לא בסטנדרט. אני תמיד נהנה בחיוב, ואני מבסוט מעבודה, מקבל שירות טוב, יחס טוב. אני גם מחירים מוגנים, לא צריך יותר מזה כלום. אנחנו אוהבים את גניה כל השנים. מרססים, רק מרססי את גניה. אין חצי מילה רע. יהודה, אין עליו. יהודה הוא משווק כסף, טייכנר הוא מלך
מלך הארץ. Stop, beer, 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 beer